שעות בקדילק, $1,000,000 לכל סוכריה טיק טק. מי יגדיל את ארוחת הביג מק? מי הש"ג בשער הנסדק? גיידמק, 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 גדי, גדי, גיידמק, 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 גדי, גיידמק, גיידמק, גדי, גדי, גיידמק, פרופט תגדיל את ארוחת הביג מק. כן, הוא הגיע עם הקש, קנה כל מה שיש, את ביתר, את הפועל, עוד מעט התקווה 6. אמור לי גיידמק, אולי נוכל להסתדר, להופיע אצלך שנה הבאה בסילבסטר. גיידמק, גיידמק, גדי, גדי, גיידמק, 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 גדי, גיידמק, גיידמק, גדי, גדי, גיידמק, פרופט תגדיל את ארוחת הביג מק. ירדו המספר האישי שלו, ביל גייטס יכול להיות התלמיד שלו או שלו, לא מדובר במרשמלו על הפוסטר של